קוראים לי נועם גיא, אני בן 50 השנה, גר בעוטף עזה כבר 10 שנים במפקיעים. אתמול יצאתי יחידת חקלאי ונורא קיבלתי כדור בקצף. מזל גדול, לא קרה לי כלום. איפה פאקינג היה צה"ל? איפה פאקינג היה צה"ל? איפה היה חיל האוויר הגדול המזוין שלנו? 6 שעות לא היה מטוס אחד בשמיים. 6 שעות מטוס אחד מזוין לא היה בשמיים. איפה המדינה? איפה הממשלה? איפה ביבי? איפה הרמטכ"ל? איפה כולם? אתם אפסים, אתם לא שווים כלום מהמילה שלכם. וזה התקשורת בעולם צריכה לראות. שהכל פה בכאילו. חזקים שמה חזקים. 10 שנים אני חי בבית בלי ממ"ד והמדינה לא דואגת לי לכלום. אני עוד כלום, אני יישוב קטן, יישוב שבסדר. מה, עם כל החברים מנתיב ומבארי, המקומות שבאמת, אנשים שם נרצחו. איפה הייתה הממשלה המזוינת הזאת אתמול? עד 5 בערב, לא התכנסו, כי אין להם זמן. כלבים בני כלבים, תבואו לגור שבוע אחד בעוטף, נראה אתכם. וזה מה שיש לי להגיד לעולם. זהו, בבקשה.